הכירו את אבטר פאבי, האבטר שהולכת להגיע אחרי אבטר קורה. אז לפני כמה שבועות אני הייתי הראשון לספר לכם על האבטר החדשה, ווואו, כמה שהאינטרנט מפוצץ בדברים מאז. בזמן שהקלטתי את הסרטון ההוא היו ממש הדלפות ראשוניות, וכל הנושא היה בסימן שאלה. אבל עכשיו אפשר לומר שמידע חדש מתגלה בכל רגע, עם תיאוריות מטורפות שכנראה שחלקם נכונות, ונראה שסטודיו אבטר לא יודעים איך להשתלט על האירוע, ובתכלס שנים אנחנו המעריצים מחכים לאבטר חדש. אז כל השיגעון על זה נראה לי די נורמלי. אז בואו נדבר על כל זה, תישארו עד הסוף, תביאו משהו לאכול ובואו נתחיל. אז אני אספר בזריז את העלילה שהודלפה שכולכם תזכרו, ונמשיך משם. אז הסדרה החדשה היא המשך ישיר להגדה של קורה, והיא תתרחש בעולם הרוס שנאבק לשרוד אחרי שחווה אסון ענק, אסון שאבטר קורה גרמה. קורה נאלצה להרוס את העולם כדי ככל הנראה למנוע משהו גרוע יותר לקרות, ולכן כרגע רוב האנושות חיה ב7 ערי מקלט בשם האייבנס, 7 אייבנס, שאלו 7 אזורים שבטוח לשרוד בהם. שאר האזורים בעולם אלו אזורי מלחמה עם סופות מדבריות, רוחות אפלות, פושעים ופשוט תוהו ובוהו. בתוהו ובוהו הזה חיה האבטרית שלנו, ולה קוראים פאבי, אבל היא כנראה לא האבטר היחידה, כי לפאבי יש תאומה זהה בשם נישה. אנחנו מתחילים את הסיפור ככל הנראה כששתיהם באותו הגיל בנות 9, לפחות בפרק הראשון. אזכיר שפאבי היא התאומה שחיה באזור העני, בעוד שנישה חיה באזור יחסית עשיר יחד עם הלוץ הלבן שחושב שהיא האבטר היחידה. עכשיו מעיצובים של ההדלפות על שתי האחיות נראה שבאינטרנט מנסים להציג את פאבי כאבטר הטובה עם רבה בתוכה, ואת נישה כאבטר האפלה ושבעתו בתוכה. גם חיות אבטר של התאומות שהודלפו אלו שני חיות זהות. חיית האבטר שיהיה לכל אחת זה שילוב של קוף וחתול. יש ממש תמונה של נראות ראשונית של החיות ובא לי להראות לכם, אבל אני כנראה לא יכול כי יחסימו לי את הסרטון. מה שאני כן אגיד שבתמונה של החיות, החיה של פאבי נראית בצבע לבן ובהיר, בעוד שהחיה של נישה בצבעים יותר אפלים, שזה אולי עוד רמז כך שתאומה אחת כביכול טובה והשנייה רעה. עוד דבר הוא שעל המצח של החיות יש ממש את הסימן של העפיפון שמזכיר את הצורה של רבה ווואטו, ועד כמה שזה יכול להיות סתם פרט, יפסיקו שזה עוד רמז לזה שהחיות יהיו בשליטה של וואטו ורבה כל אחת. דבר נוסף שהיה בהדלפות החדשות הוא שלכל תאומה יהיה כשף אוויר לצידה שיעזור לו במסע. עכשיו הבעיות בסדרה, אז כן, בואו נדבר על זה. רוב הקהילה של אבטר בעולם וגם פה בארץ לקחו קשה את רעיון הסדרה, לכן אספתי כמה מהתלונות הגדולות שראיתי מכם ובכללים מהקהילה בעולם, ואמרתי שאני אנסה לפרק אותם ולהסביר מה דעתי. אז בואו נתחיל עם זה. האבטר היא נקבה, אז כולנו האמנו שהאבטר שיגיע אחרי קורה יהיה גבר, ואם לומר את האמת, גם אני הופתעתי שגיליתי שזו אבטר בת, כי תמיד חשבנו משום מה שזה יהיה בן, אבל מעל לאחר מכן הזכרתי שזה לא אמור להפריע. הרי כמה דמות עמוקות וכתובות היטב של בנות יש לנו באבטר, כמו קטרה, טוף, אזולה, סוקי, והרשימה רק ממשיכה. ראיתי גם טענות שאומרות שלנו עכשיו את קורה שהיא בת ולכן צריך שיהיה בן, אבל זה לא הולך לפי הסדר הזה של בן בת בן בת. גם אנג בא אחרי רוקו, כלומר היה לנו שני אבטרים בנים אחד אחרי השני, ובסוף זה גם לא באמת משנה אם זה אבטר בן או בת. מה שכן משנה זה איך הדמות תהיה כתובה ואיך הסיפור יסופר. השמדת 4 אומות. אז כן, לפי הסיפור, חלק מההשלכות של הריסת העולם הוא ש4 אומות לא קיימות יותר, כי כמו שאמרתי, יש רק את ה7 אייבנס והאזורים שמבחוץ. אז מה הטעם של האבטר? הרי הוא צריך ליצור שלום בין האומות, לא? כן, ראיתי את הטענה הזו הרבה בחול, וזו התשובה שלי. אנחנו צריכים לזכור שהאבטר הוא לא רק שומר על 4 אומות מחוברות, אלא גם מחבר בין העולם הגשמי של בני האדם לבין עולם הרוחות, ובכללי, דמות שדואגת שהעולם יהיה באיזון. ולפי ההדלפות על העולם ההרוס, נראה לאבטרית החדשה הזו יהיה הרבה עבודה. אולי זה הסיבה שצריך 2 מהם. סתם אני צוחק, אבל לדעתי הסדרה החדשה תרחיב לנו אפילו יותר את הרעיון של עולם הרוחות ממה שאי פעם הכרנו. יותר מאבטר אחת. אז יש המון ביקורת ושאלות על כל העניין של התאומות ששתיהם אבטריות, ועל זה שאיך מעולם לא קרה דבר דומה בעבר בגלגולים של האבטר. וזה מעלה את השאלה של האם היה אבטר עם תאום בעבר, והאמת שהתשובה תפתיע אתכם. הרי אנחנו יודעים שגם לאבטר אנג, גם לאבטר קורק וגם לאבטר יאנג צ'ן אין אחים, והם כל השלושה האלה היו ילדים יחידים. אבל האם אנחנו מכירים אבטר שכן יש לו אח? אז התשובה הזו נהפכה לחיובית ממש לאחרונה, כי בספר החדש של אבטר רוקו אנחנו מגלים שלאבטר רוקו היה אח, ולא סתם אח, אלא אח תאום. האמת שקראתי את הסיפור הזה עם רוקו בספר החדש, זה ממש מעניין, כל מה שקרה לאח שלו וכל העלילות שם. אם תרצו, אני אעשה סרטון על הסיפורים המעניינים מהספר, תכתבו לי למטה בתגובות אם אתם בכלל רוצים. בכל אופן, אח של רוקו התאום היה כשף אש רגיל ולא האבטר, לכן זה אומר לנו שלא כל אח תאום שנולד עם האבטר נהפך גם כן לאבטר. בכללי, יש סיכוי שנישה ופאבי יהיו התאומות אבטר הראשונות, כי לא ידוע לנו על אבטר
אבטרים תאומים מהעבר באופן רשמי, או לפחות אולי כך חשבנו. נראה לי שיש סיכוי שגיליתי משהו, אז תהיו איתי. זוכרים שבסרטון שלי, שדיברתי על תיאוריות אבטר הזויות, ציינתי מידע על האבטרים הקודמים, ואמרתי את זה? פה הם שמו שני אבטרים של כשפות מים, אחד אחרי השני, זה כמובן לא הגיוני לפי הסדר. אז כן, בסרטון דיברתי על שני האבטרים האלו משבט המים, ואמרתי שזה טעות באנימציה. אבל מה אם זו לא טעות בכלל? מה אם שני האבטרים האלו? הם פשוט תאומים משבט המים, וזו לא טעות, ולכן גם הם עומדים בסדר אחד ליד השני, ובתכלס הם ממש דומים, כי הם אבטרים תאומים. אוקיי, אם עכשיו מדברים על זה בסדרה החדשה, ומספרים בסדרה שהיה בעבר אבטרים תאומים, וזו שני אלו, אל תשכחו שאני אמרתי את זה ראשון, למרות שיש סיכוי שאני מגזים פה ומה שנקרא נסחף. אבל בואו נמשיך פשוט. קודם ריבוט לקורה. הרבה אנשים רוצים קודם לעשות ריבוט לאבטר קורה, כלומר יצירה מחדש, ורק אז שיצא אבטר חדש או חדשה. אבל אם תחשבו על זה, זה בדיוק הריבוט שהיינו צריכים. נכון, ההגדה של קורה לא מושלמת, אבל היא כן סדרה טובה, ולכן יוצרים חשבו על דרך שבה הם יוצרים משהו חדש, שלא ראינו באבטר, אבל גם שנוגע במקורות שאנחנו אוהבים. ואם חושבים על זה, אנחנו חוזרים לתקופה של פעם, לעולם של אבטר כשף האוויר האחרון, כי בינינו, אבטר זו כן סדרה שיותר מתאימה לעולם ישן וטבעי, עם יערות, מדבר וסביבה פירית, פחות עיר טכנולוגית. עם העולם הישן, הכשפויות וכל הרעיון של אבטר עובד הרבה יותר טוב, לכן אני ממש מחכה לראות את העולם בסדרה של האבטר החדשה. מה שכן, אכן הייתי רוצה לראות שרידים של מקומות מהעולם של האבטר הישן, לדוגמה שהדמויות בסדרה החדשה יבקרו פתאום במשהו, או בבאסינגסי הארוסות, ונראה שרידים של בגלשי אוויר ומקומות כאלה. זה כן יהיה מגניב. קהל הסדרה, אז מההדלפות, נישה ופאבי, האבטריות, יהיו בנות 9. זה כנראה ודאי, לפחות לפרק הראשון, ולכן יש סוג של חשש מהקהל שהסדרה תהיה ילדותית מדי. לדעתי, לא צריך לדאוג מזה, הרי גם אבטר כשף האוויר האחרון הייתה מותאמת ילדים, אך בכל זאת נגע במלא נושאים עמוקים ורציניים, ברגע שבאמת מבינים אותה לעומק. ואחרי הכל, כבר העילה של הריסת העולם נשמעת כמו נושא בוגר, ואני ממש מחכה לראות איך זה יהיה. אני כן רוצה להאמין שסטודיו אבטר, יחד עם מייקל ובריין, היוצרים, יודעים מה הם עושים. הרי אם נחשוב על זה, לסדרה החדשה הזו יהיה 3 סוגי קהל שונים. אחד, זה כל המעריצים הישנים שצפו באבטר פעם, קרוב למתי שזה יצא, שזה כולל אותי, וכנראה חלק מהבוגרים ביניכם, וזה בעצם נחשב הקהל המבוגר יותר. 2, זה הקהל היותר חדש של אבטר, שמכיר וצופה באבטר בשנים האחרונות, שזה כנראה חלק מהקהל הצעיר יותר ביניכם. 3, זה הקהל החדש, שלא מכיר ולא צפה מעולם באבטר, ועכשיו הוא פשוט ינסה לצפות בסדרה פעם ראשונה. בגלל זה אני מאמין שהם בטוח חשבו על זה, והם הולכים לנסות לאזן את הסדרה בין כל הקהלים האלו, ומעניין לראות איך הם יעשו את זה. דרך אגב, מעניין אותי, מה אתם? תגיבו למטה אם אתם 1 או 2. כנראה שאין פה 3, כי 3 זה כאלה שלא צפו בכלל, אז כן. דרך אגב, לגבי קורה, יש סיכוי שהרבה מכם שלא אוהבים את אבטר קורה, דווקא עכשיו אולי תתחברו אליה יותר, כי היא הולכת להופיע כך או כך, בין אם זה יהיה בפלשבקים, שממש נראה דברים שקרו לה ולדמות שאנחנו מכירים מההגדה של קורה, או בין אם זה יהיה בתור מנטורית של שתי התאומות או של אחת מהם, שהיא תדריך אותם ותראה להם את הדרך, וזו בעצם תהיה גרסה מבוגרת ומנוסה יותר של אבטר קורה, וזה כן משהו שיכול להיות מעניין. הכשפות. תיאוריה, נראה לי, הזו בעצם שאלה שעלתה לי בראש על שתי התאומות, וזה איך כל זה הולך להתנהל מבחינת הכשפות. הרי הם 2, האם שתי התאומות יוכלו לשלוט כל אחת בארבעת האלמנטים, או שזה יהיה חצי חצי, נגיד אחת תקשף מים ואש, והשנייה אוויר ואדמה, או שבכלל אחת תוכל לקשף את כל 4 האלמנטים, והשנייה תוכל רק להיכנס למצב האבטר. האמת כל זה די מסובך, וזה לדוגמה באמת מעניין, ואין לי תשובה על זה האמת. ומניח שנגלה, אבל מה דעתכם? עכשיו בואו נסיים עם ההדלפה הסופית, שהיא חשיפת כמות הפרקים שככל הנראה תהיה בסדרה החדשה. אז קיבלנו ממקור אמין מידע על זה שהסדרה החדשה ככל הנראה תהיה בעלת 26 פרקים, ושכל אחד מהם יהיה באורך 22 דקות. זה המידע האחרון שהודלף לנו, וזה כבר מעלה שאלות, אתם מכירים אותי. אחרי הכל, לכשף האוויר האחרון היה משהו כמו 20 או 21 פרקים לעונה, ובהגדה של קורה היה בין 12 ל-14 פרקים בעונה. לכן 26 פרקים לפי ההדלפה נראה כמו יותר מדי. אנשים כבר מעלים תיאוריות שיכול להיות שסטודיו אבטר התחרפנו, והם הולכים לשחרר לנו 2 עונות מוכנות של האבטר החדשה, וכך כל עונה תהיה 13 פרקים, מה שביחד יוצר את ה-26, שזה המספר שהודלף. ועד כמה שזה מרגש 2 עונות, לדעתי זה לא המקרה. מרגיש לי שזה יותר מדי מסוכן לאבטר, פשוט ככה לשחרר 2 עונות בלי לראות באמת איך הקהל מגיב. לכן נראה לי יותר הגיוני שיהיה עונה אחת עם 26 פרקים, כך גם נקבל באמת תמונה גדולה יותר ואת כל
הסיפור המלא. אחרי הכל, כל העולם של אבטאר כמו שהכרנו משתנה, ולכן, לדעתי, זה מאוד הגיוני שהרבע הראשון של העונה הראשונה יתעסק יותר במה קרה לעולם, אולי אפילו לקורה ואיך הוא נהרס, ופשוט יציג לנו את כל השינויים החדשים בעולם. אני כן אציין שעלתה במחשבה שאולי הסיפור בעונה הראשונה הולך להתחלק בין שתי האבטריות, כלומר 13 פרקים לאבטאר פאבי ו13 פרקים לאחותה אבטאר נישה. ונכון, זה נשמע קצת מוזר, אבל מהיכרות שלי עם תוצרים אחרים של היוצרים, הם כן יכולים לעשות משהו דומה, ובעצם כל העונה הראשונה אנחנו נעבור מסע עם שתי האחיות, כל פעם מזווית של אחות אחרת, וזה בעצם יבנה את העלילה לתחילת העונה השנייה, שזה בעצם יהיה המפגש של שתי האחיות בתוך העונה השנייה. כמובן שזה רק תיאוריה שלי, אבל מה דעתכם על כל הסוגיה הזו? הולכים לשחרר לנו שתי עונות, או שהעונה הראשונה באמת תחולק לשתי חלקים, או שבאמת נקבל עונה אחת שמלאה ב-26 פרקים? תכתבו לי מה דעתכם, האמת מעניין אותי. היוצרים של אבטאר, מייקל ובריין, לוקחים גישה די אמיצה, ועל זה אפשר לכבד אותם. הרי הם יכלו ליצור לנו פרויקטים על חומרים קיימים, כמו הקומיקסים עם הדמויות שאנחנו מכירים ואוהבים, והיינו צופים בזה. אני יודע שאני כן, אבל הם כן החליטו ללכת על משהו אחר, יותר חדש ומרענן, משהו שנע בין כשף האוויר האחרון לבין ההגדה של קורה, ואני לא יכול לחקור את העולם החדש של אבטאר החדשה עם הסדרה הזו, ואיתכם לראות מה מחכה לנו. תזכרו שהכל בינתיים בגדר הדלפה, ועדיין לא באמת. טוב חבר'ה, אני בדיוק עורך את הסרטון הזה ואני פשוט לא מאמין. ממש עכשיו קיבלנו עדכון ענקי, וזה כבר לא בגדר הדלפה. אבטאר וניקולודיון הכריזו רשמית על אבטאר החדשה. כמעט כל מה שהדלפתי לכם בסרטונים, נכון. ונראה לי אני חייב לעוף לעבוד על סרטון חדש רק על העניין הזה, ועל כל מה שהסטודיו אבטאר אישרו. אבל בואו קודם כל נסגור את הסרטון הזה. אז אם הגעתם עד לפה, תגיבו #אבטאר פאבי או #אבטאר נישה, ונסמן לכולכם לב. תרשמו לי מה דעתכם על כל מה שאמרתי פה, ואם הייתם רוצים להמשיך לדבר על כל העדכונים שיצאו בעתיד על אבטאר החדשה. אני לא אומר את זה הרבה, אבל אם אהבתם את הסרטון, אשמח שתשימו לייק ותירשמו לערוץ. אני הייתי עומר, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.